הלכה כאילו... כן, טוב. טוב, מתחילה. כן. מתחילים. טוב, אז רציתי להתחיל היום עם מחקר ששמעתי עליו, לא קראתי אותו, באיזו אוניברסיטה, שמעתי עליו כמובן בפודקאסט. והוא, כמו הרבה מחקרים, בודק את מדד האושר, ואהבתי את הפשטות של הבדיקה, לכאורה, פשוט שמו אלפי שעונים על אלפי אנשים מכל מיני מעמדות ומגזרים, והשעון הזה כל כמה זמן בצורה רנדומלית מהבהב, עושה צליל ושואל אותך 3 שאלות. 1, מה את עושה? מה אתה עושה? מה הפעולה? 2, איפה המחשבות שלך? איפה התודעה שלך? ו3, מה מדד האושר שלך כרגע, ברגע זה? וכמו שאנחנו יכולות כבר לנבא, היה התאמה מאוד גדולה בין איפה התודעה שלך למה רמת האושר שלך, אם זה בהתאמה למה אתה עושה. זאת אומרת, לא משנה אם אני יושבת במשרד פינתי בגורד שחקים או שוטפת כלים, בסוף מה שמכריע אם עכשיו אני מרגישה אושר, זה אם אני מחוברת עכשיו לרגע הזה. ויש בזה משהו מאוד משחרר, כי זה אומר שלא משנה איך הילדים יקומו בבוקר, ומי יהיה המורה ליוגה שלי מחר, או אם אני בריטריט בהודו, או פה בלב מלחמה. יש הרבה אחריות לאיפה הקשב שלי פשוט נמצא, ואיפה הנוכחות שלי, וזה גם מוסיף אחריות על עצמנו. יש לנו את הבחירה, וגם האחריות לבחור איפה להניח את התודעה, אז זה המון. אז אנחנו מתרגלות בפשטות ובנוכחות, וזה מה שאנחנו עושים ביוגה. נתיישב על עצמות ישיבה, ונתארך עם עמוד השדרה כמה שאנחנו יכולים לרווח בין החוליות של הגב. ולמשוך את הקודקוד עוד מעלה. עוד אורך, עוד טיפה הישענות אחורה, עוד איסוף של הבטן, עוד קצת פתיחת בית חזה. ואז להניח עוד קצת לברכיים ולתווי הפנים. לקחת כמה רגעים רק כדי להבין איפה הגוף שלי עכשיו, ולסמן שם איזה נקודה בפנים שהיא מבחינתי הנקודה השקטה, היציבה. שלשם אנחנו רוצים לנשום. כל פעם שעולה בגוף תחושה או מחשבה, אנחנו נותנים להם ברכות לחלוף. נפתח את העיניים לאט לאט. ונביא את הידיים אל הבטן התחתונה, וניקח רגע שאיפה ארוכה, נמלא את הבטן. נתחיל לסגל נשימת אוג'אי מהחך העליון. נעצור ברווח שבין השאיפה לנשיפה. ונעלה מעל בית החזה לשאיפה, להרחיב עוד קצת. לפתוח גם את הגב העליון. נשחרר את הידיים, ניקח שאיפה, ידיים יעלו מעלה. מבט מעלה, נשלב את אצבעות הידיים, נהפוך את השילוב כלפי השמיים. נתארך עוד מעלה ונחזיר כתפיים מטה. נאסוף בטן. ונביא את יד ימין אל מעבר לגב,
יד שמאל אל ברך. ימין. שאיפה למרכז. נשיפה לפצים. שאיפה מעלה. ולפנים להרפות את הראש והכתפיים. וקצת להתקדם עם האצבעות, להתארך עוד קצת. ולשחרר עוד כתפיים. להחזיר עצמות ישיבה לאחור. ולהביא משקל קדימה לעמידת 6. ולהתחיל כאן סיבוב אגן עדין מאוד. לאסוף בטן ולאט לאט לצייר ספירלה מתרחבת. ולצד שני. ולעבור יותר את כפות הידיים קדימה ולקרב יותר ישבנים לעקבים. ולעצור במרכז, להפוך לרגע את כפות הידיים ולהתארך מעלה. ולשחרר את כפות הידיים, לסובב מפרקים, להניח ידיים, להרים את העקבים ולסובב גם אותם. וננעץ אצבעות רגליים ונביא את המשקל אחורה ליד עמוקה, אבל עם ברכיים כפופות, אז הבטן קרובה אל הירכיים. נעריך עוד את הגב, עוד לדחוף עם הידיים חזק לאחור, עוד עקבים מתקרבים אל המזרן, עוד ישבנים לאחור. ואז להביא משקל קדימה לפלנק ולדחוף את המזרן, לאסוף בטן, להרחיק אוזניים מכתפיים, להתארך פה גם בעורף. ושוב לחזור עם איסוף של הטבור פנים מלא עד עמוקה. לנוע פה קצת עם הברכיים. להניע קצת צוואר מצד לצד. ולבוא לפנים בצעדים קטנים. לעלות בגב עגול. ולגלגל כתפיים לאחור, להמשיך קצת את הגלגול. ולשחרר אותו. תבוא אל קדמת המזרן, תפוס כפות רגליים. ממש לנעוץ את הכריות, להשתרש מטה, ואז לאסוף מעלה. להישאר פה רגע לשאיפה. ובשאיפה בידיים עולות מהצדדים חזקות. נשיפה עד למטה. שאיפה לפתוח בחזה. להניח ידיים ימין לאחור. שמאל מצטרפת לצ'טורנגה. איסוף של בטן. עוד במוקה. עד עמוקה ל5 נשימות. שאיפה ארוכה. ובנשיפה להחזיר את רגל ימין לפנים. שמאל מצטרפת להרים. משקל קדימה. נשיפה לשחרר ראש לאותנסנה. שאיפה לעלות מעלה. שאיפה. נשיפה עד למטה. לאט. כל תנועה איטית עם נשימה. שאיפה. להניח ידיים. שמאל לאחור. ימין. סוף לאט. לשמוע נשימה. נשיפה. כמו אלמוגים. כוח. שמאל חוזרת לפנים, ימין מצטרפת. עוד משקל אל הכריות הקדמיות. ושאיפה לשחרר מטה את הראש והכתפיים, לעלות מעלה. אקה. נשיפה. דואט. ריני.
סואבי. פנצ'ה. שף. 5 נשימות. כל הזמן לאסוף במרכז. עקבים מעט באוויר כדי לשמור על מתח. אתה להרחיק אחורה. שתמיד יישאר פה את המתח שלא ימרוך מדי. מבט קדימה לכפוף ברכיים, בעיסוק לעבור לפנים. שאיפה, נשיקה. עד למעלה. סוריה נמסקרה בי, שאיפה במקום. נשיפה לכפוף מטה. שאיפה מעלה לאוטה קטסנה. להישאר פה 3 נשימות, לאסוף בטן בצלעות פנימה. לשחרר כתפיים. ליישר כמה שיותר מאופקים. ועד למטה. לפתוח לארדה אוטנסנה. להניח ידיים, לאסוף. ולשלוח לאחור. שהטורנגה או ברכיים חזה סנטר בכל שלב שאיפה. לדחוף עוד אורך מהקודקוד. נשיפה ליד עמוקה. רגל ימין דוחפת אחורה. ולוקחת בצעד גדול אל בין הידיים, ללוחמת ראשונה. לשקוע עוד קצת לפנים, לאסוף עוד בטן במרכז, ועוד לנעוץ את העקב האחורית אל המזרן. ידיים חזקות. אפשר להצמיד כפות ידיים או לפתוח אותם אם זה עמוס מדי. עוד נשימה פה. וליישר את ברך ימין, לקחת את כל הגוף לפנים באורך. אני משאירה את הידיים ישרות קדימה, ורק אז משחררת אותם לצידי הרגליים, רגל ימין, לאסוף בטן, לשחרר ראש. ואני שוב מתרוממת מעלה ללוחם ראשון, ולוקחת איסוף של בטן, מעבירה משקל קדימה לכף רגל ימין. וופ, ללוחמת שלישית. אפשר להיעזר בקוביות. להחזיר כף רגל לאחור, שוב ליישר רגליים, ידיים מעלה. ובפעם הבאה לקחת שוב ידיים לפנים, והפעם להרים את רגל שמאל גבוה מעלה. כמה שיותר גבוה, בלי לפתוח את הרגל הצידה. לקרב ידיים אל כף הרגל, אולי לאחוז קרסול. לאסוף בטן. ולשחרר את הידיים אל הרצפה, להחזיר את רגל שמאל ואת ימין לאחור. צ'טורנגה. שאיפה, לסוף, עד הסוף. נשיפה, לאחור, שמאל דוחפת לאחור. בצעד גדול קדימה. לוחמת ראשונה. וסובב עוד קצת אגן לפנים. עוד קצת לפתוח בית חזן מעלה. להרגיש אש מאחורה. זה הכוח שלנו. היתד. עוד נשימה. וליישר את ברך שמאל, להביא ידיים לפנים, להתארך קדימה ורק אז לשחרר. ידיים לצידי רגל שמאל. לשמור על אורך. על נשימה. להתרומם חזרה מעלה, להתארך שוב, לרגע להפשיט גב ולהביא משקל לפנים. אז לאסוף בטן. להביא ללוחם. להרחיק כתפיים לאחור. להרגיש את כל הקצוות מתוחים. להחזיר את רגל ימין לאחור ושוב למתוח ידיים מעלה. ובפעם הבאה לקחת ידיים יותר לפנים, להעביר משקל קדימה, להרים רגל ימין גבוה מעלה. לקרב ידיים אל רגל שמאל, אולי לאחוז קרסול.
להחזיר ידיים. רגל ימין לאחור, שמאל לשטורנגה או בכל שלב, ברכיים, חזה, סנטר, העיקר שהידיים פה עובדות, והבטן אסופה. התארכות ליד עמוקה ל5 נשימות. לחפש מנוחה בתוך המאמץ. איפה כן אפשר לרכך ולהרפות? איזה חלקים בגוף לא חייבים להיות עכשיו אסופים. מבט קדימה, לכפוף ברכיים, לאסוף למרכז וליישר לאוטנסנה, ארדה אוטנסנה. ואז לשחרר ראש. ידיים לצידי הרגליים, כמה שיותר לשחרר, לאסוף בטן פנימה. ודרך רגליים כפופות, ידיים מעלה. נשיפה. שאיפה במקום. נשיפה. שאיפה. נשיפה עד למטה. לפתוח. להניח ידיים, לאסוף בטן לצ'טורנגה. כלב מביט מעלה וכלב מביט מטה. רגל ימין עולה מעלה, והפעם נפתח את האצבעות הצידה. ונביט עם המבט מתחת לבית שכי ימין, נפתח את האגן עוד מעלה. מותן ימין רוצה להגיע לשמיים. בצעד גדול נביא אותו אל בין הידיים, ונעלה ללוחמת שנייה. נסתדר פה רגע. כל הזמן הירכיים רוצות לאחור. לנסות לסגור הקשתה בגב, לגלגל אגן מטה. כוח בידיים. מבט רך. אם קל לי מדי אני שוקעת קצת. ואני מביאה את מרפק ימין מעל ברך ימין. בפרשווקונסנה, יד שמאל מעבר לראש. המבט או אל פנים, כף יד שמאל, או אל הצד אם יש עומס בעורף, או למטה. בעיקר להרגיש מהאצבע של האמה ועד עקב שמאל מתיחה. עוד נשימה. ואנחנו עולים שוב מעלה ללוחם אחורי. ברך ימין נשארת כפופה. רק יד ימין גבוהה מעלה. לנשום. בואו ניישר את ברך ימין, אם צריך נצמצם קצת לטריקונסנה. אז להניע אגן קדימה, להרים את יד שמאל גבוה. להיות פה, לנשום פה. הגב מחפש עוד להישען על קיר דמיוני. ואנחנו משחררים את יד שמאל, מכופפים את ברך ימין ושוקעים פה עוד קצת לפיסוק הזה של הצד. מביאים את הידיים קדימה, לפנים. מרפים את הראש. מביאים עוד משקל קדימה, להרגיש טוב את הירך הפנימי. אצבעות יכולות להישאר באוויר או לחפש רצפה. ולהחזיר ידיים קרובות אלינו. ולהתרומם פה, ליישר את ברך ימין ולהביא את יד ימין קדימה. לחצי ירך. אפשר על קובייה, אפילו עדיף, כדי לרווח קצת בין הירך לעצמות הכסר. ולהחזיר את רגל שמאל לאחור, להחזיר את ימין ואת צ'טורנגה. שאיפה, נשיפה. רגל שמאל לאחור. ליישר אותה קודם, לשמור על הברך ישרה, ואז להפנות אותה הצידה. כל הזמן לשמור עליה ישרה. לשמור עליה ישרה. לשמור עליה ישרה. והישר. ובצעד גדול לפנים. לפתוח.
לנשום. כל הזמן עוד עיבוד של האגן לאחור. עוד נשימה. להניח. אוקיי, יד ימין מתארפת. כל הזמן להרגיש את כל הצד הזה, צד ימין, רוצה עוד להצביע לשמיים. עוד נשימה, לשחרר פנים. להתרומם מעלה. לריבר אחריות. עוד נשימה פה. ולהתרומם לטריקונסנה. שאיפה. נשיפה. יד שמאל יכולה לנוח או על שוק או לאחוז בוהן גדולה עם אצבע ואמה או להיות על קובייה. העיקר לשמור על אורך בגב ועל אורך ברגליים. עוד נשימה פה. ולשחרר את יד ימין, לקפוף את ברך שמאל. ידיים לפנים. להתארך. עוד קצת משקל קדימה. ולאסוף פה את הבטן כדי להתארך עוד. עוד נשימה אחת ולהחזיר ידיים, להתרומם מעלה אל רגל שמאל, לעבור חצי ירך. כל הסוף. עוד נשימה. ולהחזיר את רגל ימין, להחזיר את שמאל. להניח ברכיים, לעובר, ל5 נשימות. אפשר קצת לנוע עם האגן, לשחרר אותו. לשחרר עוד כתפיים, מרפקים. להחזיר כפות ידיים מתחת לכתפיים. להתרומם דרך עמידת 6, ליד עמוקה. מבט קדימה בניטור או הליכה לפנים. שחרר לאוטנסנה ולאחוז עם אצבע ואמה את הבוהן הגדולה. להתארך קדימה. נשיפה, לשחרר ראש, המרפקים לוקחים קצת לצדדים, בעדינות, לשמור על האורך ברגליים. פחות מאמץ בכתפיים, יותר אורך. ולשחרר את הידיים, לקפוף ברכיים דרך כיסא שאיפה. נשיפה. פעם אחרונה, שאיפה במקום. נשיפה מטה. שאיפה. נשיפה במטה. לפתוח. להעביר משקל אל הידיים. שאיפה. נשיפה. רגל ימין באה חצי דרך קדימה. יד שמאל מתבססת אל הרצפה ואנחנו עולים פרברית הטריקונסנה, בפיתול, משולש בפיתול. אפשר על קובייה, אפשר על רגל, יד ימין עולה מעלה. לאסוף מרכז ולפתל. עוד נשימה פה. ולהניח את ברך שמאל. נעמיק את הפיתול, אז יד שמאל עולה מעלה. לעבר לירך ימין. להביא ידיים בין המסע או לפתוח אותן. לאסוף עוד בטן פנימה. ואז אולי להרים. ברך. אם נשארתי פה, אני רק מקלפת כתף לאחור. מבט עוד קצת לאחור, איסוף של בטן, לדחוף רצפה.
לשחרר את הידיים אל הרצפה ולהניח את שוק ימין ליונה. להניח ברך שמאל. התארכות מעלה. ובנשיפה לשחרר לפנים. להחזיר כפות ידיים. לנעוץ את אצבעות רגל שמאל, לאסוף בטן, לדחוף את ימין לאחור, לצ'טורנגה. ושאיפה. עוד לדחוף. מעלה. נשיפה. עד עמוקה. רגל שמאל חצי דרך קדימה. יד ימין מתבססת על קוביה או על רצפה או על רגל. יד שמאל עולה מעלה לפיתול. לנשום. לחפש השתרשות מהכריות של הרגליים. עוד נשימה פה. ולהניח ברך ימין. יד ימין גבוה מעלה. נשיפה. ידיים קרובות אל הלב. קודם להעמיק כאן, לאסוף בטן פנימה, ורק אז להוסיף כוח ברגל ימין. כשהרכב ימין מחפש את רצפה בעדינות. אולי זה דורש קצת הצטמצמות בפיסוק. עוד ירך ימין, עוד כוח בירך ימין. ולהניח את הידיים, ולהניח את שוק, שמאל, דרך, ימין. קודם להאריך מעלה, להקשיב קצת, ואז לשחרר לפנים. ליונה. להתרומם אל כפות הידיים. לנעוץ אצבעות רגל ימין, להחזיר את שמאל לאחור. להניח ברכיים. לעובר. אפשר קצת לרווח בין הרגליים ולתת לבטן עוד לשקוע. עוד קצת לנזול אל הרצפה, עוד קצת לתת אמון ביציבות הזאת שפשוט נמצאת שם. בלי מאמץ. נביא את הידיים מתחת לכתפיים, נעלה שוב לעמידת שקט. נביא את יד ימין לפנים ואת יד שמאל, רגל שמאל, סליחה, לאחור. ונתארך עוד, כאילו מישהו מותח אותנו. לאסוף את המרכז. לקחת פה שאיפה ובנשיפה להניח, צד שני. להניח, והפעם נאסוף עם יד ימין את רגל שמאל, וטיפה נקשיב כאן. איך נעשה את זה? נדחוף את הרגל לאחור ונפתח בית חזה. עוד עיסוק במרכז. ולהניח, צד שני. ננשום פה. ולהניח, לקחת פה רגע סיבוב, לשחרר את הגב. ואנחנו ניקח את זה עכשיו בווריאציה יותר נמוכה. אז נניח אגן ונשאיר את בית החזה גבוה. ידיים ישרות בפנים. רגליים דוחפות אל הרצפה. לשחרר מבט אם זה עמוס בעורף.
ולהניח ידיים ולפי. אפשר לשחרר גם הנחה. ולדנורה לקשת מלאה. נאסוף את הקרסוליים מבחוץ. ואנחנו כל הזמן חושבים בהקשתות על ירכיים אינטנסיביות, בשביל זה צריך לדחוף לאחור, ועל בית חזה נפתח. אנחנו רוצים לשמור על הגב התחתון ולתת יותר כוח כאן. לקרב ברכיים. לאסוף, אולי טיפה לנגנב. ולהניח, לחזור לעובר. ואולי אפילו להניח קודקוד ראש לארנבת, ועוד קצת עוזר לנו לשחרר גב תחתון. להניח כפות ידיים, לחזור לכלב פונה מטה. בניטור או הליכה לבוא לפנים לבת האסנה. כפות הידיים ברוחב כתפיים. לאסוף קודם פנימה את הברכיים, שלא יברחו לצדדים. לאסוף מרפקים ברכיים למרכז, להניח ברכיים מעל מרפקים. לאסוף בטן ולאט לאט לשחרר אגודלים. לא למהר עם זה. לנשום פה. ואם אנחנו מרגישות שיש לנו הרבה כוח, אז לשלוח רגליים לאחור. לנשום פה, לאסוף בטן ולשחרר. שאיפה לאורי עמוקה עד עמוקה ולחזור לפנים דרך אוטה קטסנה פעם אחרונה. לנשום פה ולעלות. נשתרש עם כף רגל שמאל, נאסוף את ימין לעץ. בואו ניקח וריאציה פשוטה היום. כף רגל לירך. חושבים פה גם על פתיחה של הגן הזה. דרך ימין רוצה להיפתח הצידה. והכי חשוב לחשוב על הנקודה מעל הראש, על הכתר. אם אנחנו רוצות להוסיף כוח בידיים, אז גם להרים את הידיים מעל. ולנשום. ולשחרר את ימין לפנים בפלקס, ידיים אל המותניים. עוד כוח. ולשחרר. להניע. צד שני. גלגל טיפה כתפיים מאחור. לאסוף, לנסות להיות כמה שיותר ישרים, כאילו אנחנו נשענים על קיר. עץ שלא מתאמץ לצמוח. ליישר את שמאל. בפלקס, אנחנו רוצים להרגיש ירך. לשחרר פה כתפיים, להאריך עדיין. לשחרר את הרגל, להניע. ברכיים. רגליים ברוחב הגן לסיבוב. כפות רגליים נשארות על הרצפה, גם בסיבוב המשוחרר הזה של האגן. כשנרגיש חופש באגן צריך יציבות. יש לספק לעצמנו גם ביטחון וגם חופש. כל הזמן. לבוא אל קדמת המזרן. לישיבה שאיפה לישיבה מטה. לפתוח לפנים. להניח ידיים בניטור ההליכה לאחור. לאסוף בטן גם בצ'טורנגה הזו. עוד במוקה. עד המוקה. לישיבה בניטור ההליכה. כפות רגליים דוחפות לפנים לדנדה אסנה. לרווח בתשכי, להתארך מעלה. לחייך אל החרמון.
של האנפורנה. שאיפה. נשיפה. להתארך לפנים, עצמות ישיבה לאחור. לסוף בטן. להתרומם מעלה, ידיים מאחורי הגן, פונות אל הנוף, כפות רגליים ברוחב הגן, לשולחן. ליישר קודם ברכיים, אגן, כתפיים, ואז לשחרר ראש. לשמור על העיסוק מעלה. להחזיר מבט ולהרים את רגל ימין ישרה. להחזיר אותה, להרים את שמאל. להחזיר אותה, להתיישר. ליישר את רגל שמאל, ימין אלינו. מריצ'י A, שאיפה מעלה, נשיפה. לפנים. ואולי לביינד. להתרומם מעלה, להניח לברך ימין אל הצד, אם צריך להניח קובייה. שאיפה התארכות מעלה, נשיפה לפנים. להתרומם מעלה, להעביר את כף רגל ימין מעבר לירך שמאל לטיפול. יד שמאל מעלה, בשאיפה ובנשיפה לפתח. לחזור לפנים, או למעבר לוויניאסה, או להישאר כאן בלא לאסנאים, שכאן כפות קרובות אלינו. מה שמשנה זה לא מה אנחנו עושים, זה איך אנחנו עושים. אם אני פה ושלמה עם זה שאני פה, עשיתי טוב. ליישר את ימין, לאסוף את שמאל, שאיפה. נשיפה. ידיים, בביים. כל הזמן לחשוב איך הכתפיים עוד משתחררות. שגירד לי משהו, רציתי לסדר משהו, להוסיף שם עוד תשומת לב דווקא לתנוחה, למתיחה, לדיוק. ולהתרומם, לשחרר את ברך שמאל הצידה. כף רגל אל פנים ירך, שאיפה התארכות. ולהתרומם מעלה, רגל שמאל מעבר לירך ימין, שאיפה התארכות. נשיפה, מרפק מעבר לירך. יד שמאל מאחורי הגב, ממש סמלית. מה שאוסף פה זה המרכז. להרגיש אותה, את הצ'קרה השנייה מתפתלת בכוח של יציבות. לשחרר לפנים. בואו ניקח כולנו רגע לא לאסנה וניישר רגליים לנאווה אסנה. אז אפשר גם להשאיר ברכיים כפופות. אם ניישר אותם, יהיה יותר מאמץ בירכיים, יותר איסוף של בטן. כל אחד מכוון את הווליום שלו, כמה להתרומם ולקרב, כמה טיפה לשחרר או לקפוף. ואיפה שאנחנו נמצאים אנחנו מרצפים באהבה. לואו בוט לשלוש נשימות. לסת משוחררת, עוד לסת משוחררת. להרפות לגמרי, לשחרר כמו שווסנה נגיונת, פרומו קטן של 3 נשימות.
ולהרשות לעצמנו להוציא אוויר עם צליל. מותר לנו שיהיה לנו קשה, מותר לנו שיהיה לנו כיף, גם מניחים, מניחות כפות רגליים אל המזרן. שאיפה במקום רק להצמיד גב תחתון למלא. נשיפה לאסוף מול הבנדה ולהרים אגן גבוה מעלה. לשאת ובנדה, חצי גשר. היציבות שלי בכפות הרגליים. בית החזה נפתח, הלב יכול להיפתח כי הוא בטוח, הוא יציב. יש על מה לסמוך. יש לי כוח עוד לפתוח. ולשחרר את האגן מטה ולחבק ברכיים אלינו. מלא מלא אהבה על הגוף הזה ולהניח שוב כפות רגליים. או שנעלה לקשת מלאה, או שנעלה שוב לחצי קשת, ואולי שם נשחרר כל פעם רגל. לשמור על מרכז. אפילו תסתפק בלשלוח אותה ישר, כן. העממות, הקשתות בענן שלכם. אני רואה חדי קרן עוברים מתחתיכם. לחבק ברכיים. להביא אותן אל צד שמאל אל הרצפה ולפתל לצד ימין. להשתמש בידיים שלנו כדי ליצור מתיחה נעימה ולנשום כל הזמן. הצ'קרה השנייה הזאת שעוצרת בתוכה מלא רגשות שאין להם תמיד מקום. מלא מטלות. וחזרה למרכז. ולצד שני. ושוב, למלא אוויר. איפה שאני שולחת את הנשימה שלי, את האנרגיה שלי, שם יש ריפוי. נחזור אל המרכז עם הברכיים, ניישר רגליים מעלה. כוח. אנחנו חזקות, חזקים, לדחוף תקרה. לא לדלג על נשימות מהאף. ולהביא להעלאת מחרשה מעבר לראש. וכשאנחנו שם כפות ידיים או רק מייצבות אותנו או משתלבות מעבר לגב. לאסוף בטן. להניח ידיים אל הגב העליון. באיסוף של בטן לנסות יחד להרים רגליים מעלה. אנחנו בסרבנגאסנה, עמידת כתפיים. שומרות על הדחיפה מעלה. עוד דחיפה מעלה. רגליים צמודות. עוד. בואו ניקח כאן וריאציה שבא לנו. לפתוח פיסוק או מספרת או כף רגל לכף רגל. ולהביא את הברכיים צמודות, קרובות אל המצח. ולאט לתת להם להיפתח לצידי האוזניים. אם אפשר לשחרר ידיים לאחוז מצידי הברכיים. ולרגע להתכנס. להחזיר ידיים ליציבות לצידי הגוף או מתחת לגוף כבר ולאסוף בטן. ליישר רגליים קדימה ביחד. חוליה אחרי חוליה חוזרת אל המזרן. לאט.
לאט. וכשהעקבים נוגעים ברצפה, אנחנו מתרוממים אל האמות, מביאים אותם כמה שיותר. המרחיקים קרובים זה לזה. פותחים בית חזה, משחררים ראש לאחור. האגודלים מצביעים קדימה. ועוד לפתוח לב. כמה שנפתח את הלב, ככה נאהב יותר, נחמול יותר, נרצה לתת יותר. ולהחזיר אל הידיים, להתרומם לישיבה. ואנחנו להפוכות. ונידת ראש, ידיים, או ולא פחות חשוב, הדרך אליהם, פשוט להיות בשלב ראשון עם הרגליים על הרצפה. לאסוף בטן, להעביר משקל קדימה ולא להיות מדי על הראש.